שלום לכולם, F5. אז שלום לכולם, אני כאן עם איתן אקסבי. אומייגאד, איתן, וואי אחי, רציתי, לא, אבל אנחנו בהארדקור אחי, מה אתה עושה? שכחתי. חברים, אנחנו משחקים היום עם איתן הארדקור. מי שלא יודע מה זה הארדקור, זאת אומרת שאם אחד מאיתנו מת, הכל מחדש. זאת אומרת, הכל מחדש, או שאפשר להמשיך את הסדרה בלעדיו, ויהיו נועד הימים. חברים, דבר ראשון שצריך לעשות זה לחצוב עצים. אייטם שוב, צד ימי למטה, ספוט קוד פודי. חברים, רק פודי. חברים, מי שלא יודע מה זה ארדקור, זה באמת, כאילו, אם מישהו מת, אז הוא מת, חברים. כאילו, הוא לא חוזר... לא חוזר לחיים. גנבת לי עץ עכשיו? לא. ישר לוטה. וגם פה, אם אתם רעבים, אתם מתים, אתם יכולים למות פה אם אתם מספיק רעבים. ואני כבר אומר, איתן, פה גם אם אנחנו פול דיימונד קריפר הורגת לנו בפיצוץ אחד, מניסיון. אתה מבין, חרשתי על עולם חודש, ובסוף מתתי מקריפר. אחי, אני באמת, אני לא נכנס פה לרווינס. אוי! אחי, אתה לא מבין, אנחנו נמות! אין פה מקום לשטויות, איתן, זה כאילו, זה מוות ודאי. אנחנו צריכים למצוא לנו מקום אחר, דחוף. טוב, תמשיכי שפחה. היי, מה, לקחת לי כל האבנים והלכת? אחי, נראה לי אתה הולך למות קודם, אתה יודע? נראה לי אני הולך לרצוח עוד. איתן! איתן, לילה! כבר לילה, איתן! יש פה צ'יקנס, להרוג אותם. צריך אוכל. לא, זה טורג'י! אין פה טורג'י, זה עולם אחר. פה זה ניסים. פה זה ניסים, אתה רגול. לא, אחי, אנחנו צריכים באמת להיכנס פנימה, אנחנו נמות. בוא. Are you in it? בוא. איך, איזה מקום מסריח קיבלנו. אני אכין פה דלתות, בואו נו. אנחנו צריכים אבל לראות מתי בוקר, מתי זה. מה שפשוט, אתה רוצה נרוץ קצת? או שאנחנו לא נצלח? I'm scared, man. וואו, איזה טלפורט עשית, what the fuck? אחי, אנחנו... מה? וואו, אחי, אתה יודע איזה נדיר זה? Oh my god! מוסי קובל. אחי, קח את זה, זה נדיר רצח. זה כלום, אבל אפשר לבנות עם זה משהו, זה מה זה נדיר? וואו, יש פה גם מוזל פלו! זה הביום הזה, איתן! אתה לא מכיר, אחי. אני בתור שחקן מיינקראפט מאוד מאוד ותיק, אתה יודע איזה נדיר זה החרא הזה? אתה ידעת שספאון של שיפ ועוד, יש לי של 0.05, ואני שחקתי את זה בעולם שלי, מה אתה עשית עם החיים שלך? מה אתה עשית? איפה אתה, שרלוטה? אין לנו פה טיפי. אני פה. איפה זה פה? עדיף שלא תראה אותי, אני רואה אותך. הנה, what the fuck? כך, נעשוב לנו את זה. אני חייב אחד, אני אשים סקין של איט ואני אעשה לך שם. נראה לך? אתה יודע איזה פחדן עדי, מה עובר עליך? בוא נחפש איזה מקום נורמלי. או ש... רגע, אנחנו ביום, אתה רוצה לחפש תיבות אוסר? ולמה אין מובים? אתה בטוח שעשית שיש מפלצות? איתן, אין פה מפלצות. אחי, אפילו לא יורד לי, איך קוראים לזה? מהאוכל. ספינות! זה היה פיספול! ותבוא לספאן, אני בספאן, אני מחפש ספינות. וואו, מה זה? רגע, ספינה, קדימה. מצאתי בנטלון! וואי, שלא יהיה בזה, איך קוראים לזה? את האינצ'נט הזה שאתה לא יכול להוריד את המכנס? מה קרה? כמה איירון! הנה, אחרי זה הארדקור, פאק סייק. איזה קריפר! כן, זהו, מזדמנים? חברים, לא קרה כלום. ואיתן, תבוא לספאון כפר אליך. וחברים, מותר טלפורטים פה, כזה ככה משהו. אנחנו נוגל. למה הים פה צבעוני? מה זה? כי זה, איך קוראים לזה? כן. בוא נבנה בית שם בפנים. נראה לך? אומייגאד, כמה מפלצות. בוא, חכה, אני רוצה שתבוא איתי לתיב התוצר, איפה אתה? אני ראיתי אותך, אני רואה את הספינה. הנה, אני, איתן! אחי, אני באמת מעניין אותי כמה זמן אנחנו נחזיק פה. לא נראה לי שכל כך הרבה, בינינו. אחי, אני שומע סקלטון. אוי, מה? בוא לפה, זומבי, התקפה. אין אתה? מה לך, רמי? תראה כמה זומבים! תראה, בוא לפה. איפה אתה? פה בים, פה! סער! ותעשה שאנחנו לא יכולים להרביץ אחד לשני. לא, תיבת תוצר מאחורה! איפה שהם עומדים, הזומבים האלה? תקפה. כן, תעשה להם בית, אני בא להם מפה. תקפה. יאה, בן, שאלו אותה. אוקיי, חכה, תיבת תוצר. קיבלנו סקאם, ריין. מה קרה? קיבלנו סקאם. תשאיר אותו. נו, איפה הצ'סט? אחי, הצ'סט לא פה, אנחנו צריכים שובל. פאק. איתן, למה שתשאיר את העץ ככה? אתה לא יודע שאתה שונא את זה? תוריד אותו לגמרי, אחי, מה זה? מה עשית ממנו? נראה כמו קיפה של בילבי. איפה הצ'סט? אני לא יודע. איפה שחצבתי שם. כבר הכנת שובל, יגרידי פאק? איימון, זה... נכנק? כל כך טוב. אמרתי לו, איתן,
זה הספורט. אוקיי, הנה, זה אמור להיות פה מדרתך, אחי. לא! זה אמור להיות בסנד, אחי. אני מת, אני מת, אני מת, אני מת! אני חצי לב, אני רגיש את החניקה במציאות. מה? אתה באמת חצי לב? שכחתי, שכחתי שזה פאקינג הארדקור. מה, אתה דפוק? כבר היית מת? זוז, פורטנייט, פורטנייט. פורטנייט. לא! לא, הזומבי! טוב, פחות אוכל. אחי, אתה כבר רצית להרוס את הסדרה? אני לא מבין. איזה בושה וחרפת, אחי. אני חצי לב, תביא לי פרנס. אתה מביך את הסדרה. אני אמרתי להם שאני אביא את השחקן הארדקור הכי טוב בארץ. יפה. אחי! יש מסקרת ואני איתה עם זה! מה יש פה? מסקרת ואני שחקן עם גולד, עם פול ארמור גולד. ואני חצי לב. אסקייפ, אחי. אז אתה משאיר אותי פה לבד? איך אני מכין פה? אוקיי, כן, הכנתי שילד, אחי. אחי, עזוב אותי בשקט, אני פה למטה. כמו ילד טוב. תכין לי גם שילד. אין, זה בזבזתי הכל. אחי, אני חצי לב, אני... איפה, אחי? לא, אתה כזה אמור... אוי, מזכיר אתון עליי! התקפה, התקפה. אם אתה מת, אם אתה מת. התקפה, התקפה! התקפה! אוקיי, הוא מת, הוא מת. וואו, אחי, המגן הזה, זה כאילו באמת המושיע. כך היא הבור שלך. אחי, לא מצאנו את הטרשר, לאן אתה עולה? איפה האוצר? למה השיטה שלי לא עובדת פתאום? וואו! תראה את הסקאמר הזה, לך מפה! לך תכין אוכל, הבזבוז! יש פה סקלטון, מה זה? אחי, הוא יהרוג אותי. תעשה מגן, תכין פרנס! הכנתי, אני צריך אוכל! יש לי 5 טורג'י. תביא טורג'י. למה, אין לך טורג'י? אכלתי את הטורג'י. כבר נגמר לך, קאר. אמרתי לך, הכל אצלי מהיר. חשבתי עד כדי כך, אבל... אחי, הבאתי בתוצאה! אחי, אנחנו ניתקע פה שנה. יס! או! מה מצאת? את המוות שלי, אני הולך למות. אוי! דימו! שתי דיימונדס, אחי! תכין חרב. לא, נראה לך, אנחנו צריכים פיקאקס. קח, תגיש, לא תגיד שלא מפרנק, בבקשה. יואו, תראו אותו! תראו אותו עם האיירון שלו! איתן! מחזיק לי אמר... אני מצטער, בוא נתחיל מחדש. סתם. יש שם עוד ספינה, לא הייתי בה. שם, סוף, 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 סמול, סמול! איזה פרה חמודה, מסכנה, היא לבד. תהיה בבדן שלי. וואו אחי, יש לה כל כך הרבה חרא. או איירון, איירון. טרז'ר מאפ. זה הייתה, אני לא מוצא את האוצר. או! היי! יו פאקינג שיט! אחי, תביא לי. שמתי לך 8 איירון בטוב. גט סקאם וגט סקאם! סתם, קח, שונת הגט שאני לא מפרגן. אחי! זה אינצ'נטד! זה פאקינג אנברייקינג, מה זה יעזור לי? מצאת דיימונד ספרות בג'סט הזאת? לא. נו מה? וואו, וופ וופ! וופ וופ! תפסיק! זה גרידי! די! אפשר להרביץ? לא, למה יש פה PvP אחי? תוריד את זה, זה דפוק. להוריד PvP? בטח, אני ארוג אותך בטעות, זה מה שאתה רוצה שיקרה, שאנחנו נמות כי איראן רביץ לי? זה היה מצחיק. מה? מצחיק למי, אחי? אולי לצופים, לא לנו. אנחנו נבכה. מה אני יכול לעשות עם פיקלס בכלל? למה יש לי פיקלס? מי יש דבר כזה פיקלס במיינקראפט? הנה, הנה, פליז. ייי! הנה, יש לי בומי. כן, אני מסודר, יש לי חבר. בומי, תקוף! התקפה! פאק דם, לטס גו. חבב צריך להיות על הספין, מי עולה? הם יישארו פשוט... רד! הם רוצים לעלות! ביי! ביי כלבים שלנו! וואי, תקשיב, איתן, נמאסתי כבר לרוץ, אחי, איפה נמצא וילג' עכשיו? אחי, הכל יהיו כבר באצבעות. כן, נראה לי כבר נסיים את זה פה. אחי, עד למדבר הגענו! או בשביל הגמד המדבר, אני אף פעם לא נשבר, תביא לי וילג' ב... אחי! זה לא היה מתוכנן, זה לא שחיפשנו את זה בצ'יטים! יואו! איזה צירוף מקרים הזוי, אחי! יאללה! טוב, אז שומע, בוא נתחק טיפה אחורה כדי שזה כאילו באנו לשם. כמו שמצאנו סוף סוף, טוב? קייזי, אל תספר, קייזי! טוב, חברים! כמו שאתם רואים, הגענו לווילג', אפשר לסיים את הפרק הראשון פה. יפיפ סוף סוף. אבל זה וילג' מסריח, אחי, תראה איזה חר זה נראה. וזה הכל חברים, אם אתם רוצים עוד פרק, לייק, סובסקרייב ותפעילו את הפעמון, בואו ננסה להגיע ל-10,000 לייקים בסרטון הזה. 10,000 לייקים, יאללה חברים. ואנחנו נוציא לכם סרטון שני, פרק שני. אוהב אתכם המון, ואנחנו נתראה בפרק הבא.
תראה את הסקאמר הזה, לך מפה!